თერთმეტი אחת עשרה אחת עשרה תווהבי חודשים חודשים ינוארי ינואר ינואר פברואלי פברואר פברואר מרטי מרץ מרץ אפרילי אפריל אפריל מייסי מאי מאי יוניסי יוני יוני אס אריס אקסי תווה אלו שישה חודשים אלו שישה חודשים ינוארי פברואלי מרטי ינואר פברואר מרץ ינואר פברואר מרץ אפרילי מייסי דה איבניסי אפריל מאי יוני אפריל מאי יוני איבליסי יולי יולי אגוסטו אוגוסט אוגוסט ספטמברי ספטמבר ספטמבר אוקטומברי אוקטובר אוקטובר נובמברי נובמבר נובמבר דקמברי דצמבר דצמבר אסץ אקסי תווה אלו גם שישה חודשים אלו גם שישה חודשים איבליסי אגוסטו ספטמברי יולי אוגוסט ספטמבר יולי אוגוסט ספטמבר אוקטומברי נובמברי דה דקמברי אוקטובר נובמבר ודצמבר אוקטובר נובמבר ודצמבר